אני יוטיוברית ישראלית שגרה ביפן, כן כן ביפן. יש לי שלוש ערוצים בשם אירה-צ'אן, אירה-צ'אן ולוג ו-GWW, ערוץ גיימינג וגיקי כזה. אז אתר בשם FXP הזמין אותי לפורום שלהם לעשות שאלות תשובות. כן, נוכל לעשות שאלות תשובות, לדבר על הערוץ, על יוטיוב, על יפן, על כל מה שבא לכם, כמובן עם החוקים של האתר. ואני אשים פה קישור למטה, תוכלו להצטרף ולהירשם, זה ממש קל ויהיה כיף. יאללה, אז נתראה שמה. צ'נה!